את המספר למטה. אוקיי, בואו ננסה לראות אם אנחנו יודעים לקבוע דרגות חמצון של החומרים שיש לנו פה. שלי, מהם דרגות חמצון שיכולות להיות לפלואור? לפי מה שאת מבינה מהטבלה. שלי? לא יודעת. אוקיי, מי כן יודע ויכול לעזור? אתה יכול לחזור לשאלה? כן, מהי דרגת החמצון, מהם דרגות החמצון שיכולות להיות לפלואור? פלוס ומינוס 1. נכון, האפשרויות שיכולות להיות לכלור זה מינוס 1, כלומר הוא יכול לקבל עוד אלקטרון אחד, ומכיוון שלפלואור יש את האלקטרושליליות הכי גבוהה, בדרך כלל הוא יהיה או 0 או מינוס 1. אלו האפשרויות היחידות שקיימות לכלור, 0 או מינוס 1. לפלואור בחומר בגרות שלנו אין יחידות אחרות שונות מפלוס 1, מ-0 או ממצב של מינוס 1. אין משהו אחר. אנחנו לא מכירים יסוד שהוא יותר אלקטרושלילי מפלואור, ולכן פלואור לא יכול להיות כזה דבר. בסדר? שאלה לגבי פלואור, אם יש, אם לא, אנחנו ממשיכים לבא. טוב, אז אם אין שאלות לגבי הפלואור, בואו נעבור לדרגות חמצון של חומרים אחרים. מהן דרגות החמצון שיכולות להיות למימן? אוקיי, מי רוצה לענות? פלוס 1. יופי. אפשרות אחת היא פלוס 1, מצוין. בואו ננסה לראות גם אפשרויות נוספות. רגע, אני אציג את זה. יופי, זה מגיע. אז כמו ששני אמרה, מימן יכול להיות פלוס 1. ואני רוצה לרגע לראות את הפלוס 1 שיכול להיות למימן. אם אני מסתכל על מימן, יש לו אלקטרון אחד, ואת האלקטרון הזה הוא יכול לאבד. כלומר, בסופו של דבר, המימן שהוא בעל אלקטרון אחד, הוא יכול להיות ללא אלקטרון פלוס 1. איזה עוד מטען מצב חמצון יכול להיות למימן? אז כמו כל חומר, יכול להיות גם מצב חמצון 0. אז יש לנו כבר שני מצבי חמצון למימן. אחד זה פלוס 1, שהוא מאבד את האלקטרון. השני זה 0, שהוא יסוד. ויכול להיות גם מצב חמצון נוסף. איזה עוד מצב חמצון יכול להיות למימן? מינוס 1. מינוס 1. מעולה, יפה. מתי יש לנו אפשרות של מינוס 1? עם מתכת. יפה מאוד. כל המתכות שנמצאות כאן, וגם אחרות, אבל כל המתכות שבוודאי כאן, יש להם אלקטרושליליות נמוכה יותר משל מימן. ובעצם הרבה מהמתכות שנמצאות כאן, לא כולם, אבל הרבה מתוכם, וגם אלו שנמצאות כאן, יש להם אלקטרושליליות נמוכה בשל מימן. ולכן אם יהיה לנו חומר שנקרא הידריד, כלומר קושר מימן ועוד מתכת, אנחנו נמצא בדרך כלל בקשר של הידריד, כמו למשל נתרן שקושר מימן, המצב חמצון של המימן יהיה מינוס 1. עוד של הנתרן, כי יש לו אלקטרושליליות נמוכה, יהיה פלוס 1. אם הוא יקשור חומר שיש לו אלקטרושליליות גבוהה, כמו למשל HF, אז לפלואור יש מינוס 1, ולמימן יש 0. אז עברנו על שניים, עברנו על הפלואור, ועברנו על המימן. בואו ננסה לראות עוד מצבי חמצון אפשריים ליסודות. בסדר? הינם, איזה מצב חמצון יכול להיות לליתיום? הינם? לא שומע. פלוס 1 או 0? תודה רונה. אז באמת לליתיום, רונה צודקת, יכול להיות או פלוס 1 או 0. והסיבה שיש פלוס 1 או 0, למתכות אין מצב חמצון שונה, או גדול יותר, קטן יותר מאשר 0. לא יכול להיות מצב שונה מ-0, ולכן אנחנו לא יכולים לקבל.
הינם, אם זה לא נותן לך לדבר, אולי תנסה להתחבר דרך הטלפון, או לא דרך המחשב, זה יכול לעזור. בסדר? תודה על ההערה שכתבת לי. רגע, גלעד, כשזה מתכות זה לא יכול להיות מינוס? לא. אוקיי. זה לא יכול להיות מינוס. אני רוצה לרשום לרגע את הדברים שאמרנו, בצורה כזאת שזה יהיה לנו איזשהו סדר מהדברים, וכדאי שתכתבו את זה במחברת. אז פה נחשוב מצבי חמצון, אפשריים. אני אשמח עכשיו לשמוע אתכם. מה גילינו שהמצבי חמצון שאפשריים לפלואור? אמרנו מינוס 1 או 0. יפה. 0 אם הוא יסוד, ומינוס 1 אם הוא בתרכובת. כל תרכובת שאיננה יסוד. זה לגבי פלואור. אז יש לנו משהו שסגור לגבי פלואור, ואנחנו יודעים מה יש לו. שים את זה ככה, יופי. אוקיי, עברנו גם למימן. מה מצבי חמצון שיש לנו למימן? אז למימן יש לנו מצב חמצון כמו כל אחד, תמיד זה יהיה 0 ביסוד. כלומר לכל אחד מהחומרים תמיד יש 0 ביסוד, ואין שאלה לגבי המטען שלו שנמצא ביסוד. אוקיי, עוד דבר שאנחנו מצאנו לגבי מימן, מימן יכול להיות מינוס 1, בתרכובת היברידית, כלומר היא מתכת, והסיבה שלמימן יש אלקטרושליות גבוהה ממתכות רבות. לכן הוא יהיה מינוס 1. אוקיי, איזה עוד מצב יש לו למימן? אז יש לו אפשרות של פלוס 1. זה בתרכובות עם על מתכות, עם דרגת החמצון היא מעל 2.1. יש כל מיני חריגים שלא נותנים את הדבר הזה, ואת החריגים אני ארשום כאן למעלה. 0 ביסוד, ובתרכובת עם זרחן. למה עם זרחן? כי זרחן יש לו אלקטרושליליות זהה למימן. שאלות עד כאן, אם יש לכם. לא. מצוין. אז אם אין שאלות, אז נעבור עכשיו לחומרים נוספים שיש להם דרגות אלקטרושליות כאלו ואחרות. אולי נעשה עוד דבר למימן. האם יש פה עוד מישהו שיכול להתחרות עם מימן על האלקטרון שלו? אתם רואים שלזרחן, האלקטרושליות של זרחן היא 2.1. יכולים לראות את זה כאן, בתוך הטבלה, וגם למימן אלקטרושליות הוא 2.1. לכן עם דרגות חמצון, אין להם אלא מצב שהוא זהה, ולכן זה 0. האלקטרושליות שלהם זהה. מה יקרה עם ארסן? מה יהיה מצב חמצון של ארסן, שייצור קשר יחד עם מימן? פלוס. יפה מאוד. אז המצב של ארסן יהיה במצב של פלוס. בואו ננסה לראות עכשיו, אם אנחנו יודעים, גם פלוס כמה. ננסה לראות את התרכובת של ארסן. אז לארסן, לפי הטבלה, כמה אלקטרונים יש לו ברמה החיצונית? 2. בואו ננסה לראות, הוא מתחת לחנקן. זה נורא פשוט. 1, 2, 3. 5, לא? 5 אלקטרונים. מכיוון שיש לו 5 אלקטרונים מצוין, כמו שאמרת שי, יפה. אז שמים לו 1, 2, 3 ו4, ואת ה5 נשים בזוגות. כך שהוא יכול לקשור מימנים. כמה מימנים הוא יכול לקשור? לכל מימן יש אלקטרון אחד ברמה החיצונית. אז כמה קשרים יכולים להיות?
אחד. 3. יפה מאוד, 3 קשרים, מצוין. אחד פה, יש לו פה אלקטרון בודד, עוד מימן כאן, ועוד מימן נמצא כאן. מצוין. אז יש לנו 3 מימנים. צורת המולקולה תהיה פחות או יותר צורה של פירמידה, יש זוג אלקטרונים בלתי קושר למעלה. מצב החמצון שיהיה, מכיוון שלארסן זה 2, ומימן זה 2.1, מי ימשוך טוב יותר את האלקטרונים באופן יחסי? המימן. מימן. לכן דרגת החמצון תהיה? כמה יהיה לו? 0. פלוס 3. יפה. 0.1. יהיה מינוס 1 כל מימן, נכון? וארסן, כמו שרונה אמרה, יהיה פלוס 3. רגע, למה זה לא 0.1? כי אנחנו רושמים מי יותר חזק, אנחנו לא עושים את ההפרש. בסדר? אז אם יש לנו את המולקולה שנקראת ארסן, כן? ארסן H3, אז מתחת לארסן אנחנו כותבים פלוס 3, מקיפים אותו בעיגול, ומתחת למימן אנחנו כותבים מינוס 1, ומקיפים אותו בעיגול. כמובן שיש 3 מימנים, אז אנחנו כותבים מתחת לזה מינוס 3. בסדר? אז עשינו 2 יסודות, אחד פלואור, השני מימן. ראינו את המצבים האפשריים שביסוד וגם בתרכובת עם זרחן, ביסוד דרגת החמצון שלו היא 0. בתרכובות הידרידיות עם מתכות מינוס 1, וראינו שיש גם חריג, גם ארסן נותן לנו גם כן מינוס 1. ובתרכובות עם על מתכות, הוא נותן פלוס 1, מכיוון שרוב העל מתכות, כל אלו אנחנו יכולים לראות, סליחה, כל העל מתכות האלו, הם מעל 2.1. ומכיוון שהם מעל 2.1, אז רוב העל המתכות שנמצאות כאן בטבלה, ואנחנו משתמשים בהם הרבה, עם C ועם N ו-O ו-F וכלור וגופרית וברום וסלניום, אז רוב התרכובות שנעשות איתם, המימן יהיה במטען פלוס 1, כי האלקטרושליליות שלו תהיה יותר נמוכה. אז ראינו מצבי חמצון על גבי 2 יסודות. העיקרון, אלקטרושליליות גבוהה או אלקטרושליליות נמוכה. זה העיקרון, וכמה אלקטרונים יש בתוך החומר. בואו נעשה אחד לתרגול, כדי שנראה שאנחנו בטוחים ומבינים את הדברים. נרשום את מצבי החמצון של התרכובת הבאה. זאת תרכובת הבאה, HOF. כתוב דרגות חמצון למולקולה שנקראת HOF. יצא לי שדרגת חמצון של H זה פלוס 1, אוקיי. של F זה מינוס 1 ו-O זה 0. מעולה שני. אז יש לנו ככה, לפלואור מינוס 1, לחמצן 0, ולמימן פלוס 1. צדק ב-100%. את יכולה להנחות אותנו מהם השלבים שעשית את המצבי חמצון? כתבנו מקודם שפלואור בתרכובת הוא מינוס 1, נכון. ושמימן בתרכובת עם על מתכת הוא פלוס 1, נכון. ואז כאילו, אני השוויתי את שניהם ל-0, ואז כאילו החמצן פשוט נשאר 0. מצוינת, נהדר, יופי, נהדר. אוקיי, שלי, האם יש לך עוד שאלות לגבי מצבי חמצון של יסודות אחרים? אני אציג את הטבלה המחזורית כדי שיהיה לנו אפשרות, ולא לא. רק שאלה, אחרים. אוקיי, אז בואו נראה אם אנחנו יודעים לעשות את זה בצורה טובה. אני אכתוב תרכובת שקשורה לסיליקון, כאשר מה שחשוב לנו בחלק הזה של התרכובת זה לשים לב לדרגות חמצון שכתובות כאן, בסדר? לאן לשים לב לדרגות חמצון? אני אתן את זה יחד עם השאלה, כדי שנראה, ואם אנחנו מצוינים בזה, אז נוכל לראות גם את מצבי החמצון. בסדר? אז הנה אני שם פה את הדרגות חמצון, כדי שיהיו לעיניכם. אני עכשיו תרכובת עכשיו שקשורה לסיליקון, מימן, שקושר אשלגן, וקושר גם כלור. תרשמו את המצבי חמצון של כל אחד מהיסודות שכתבתי כאן מתחתיהם.
כן, תתחיל מסיליקון. מה מצב החמצון של סיליקון? סיליקון זה בטור הרביעי, אז זה +4. אוקיי, נכון? או שלא נכון? לא יודע, אני כותב. H זה כאילו -1, אבל זה כאילו מינוס 1. -2. אוקיי, מינוס 1, אוקיי. אוקיי, גם -1. K מינוס 1. אוקיי. טוב, CL. לא, אז רגע, אז הפוך. SI זה -4, ואז כל השאר זה פלוסים. נכון? לא יודע, אתה מחליט. אתה אומר שהשאר זה +1, +1 +1. אוקיי. שי, מה אתה אומר? מה התשובה שלך? וואלה, את האמת, אני עדיין עושה את זה, שנייה, אוקיי. אני לא בטוח. מי רוצה לנסות? אפשר לתקן? כן, בטח. נראה לי המימן זה +2, זה כי יש כאילו פעמיים מימן. עומר אמר את זה שבעצם מכיוון שאנחנו כותבים רק עבור אחד, אז בסך הכל יש 2, זה נכון. בסדר? אוקיי, מתחת לזה אנחנו חושבים עוד שורה שזה +2, סבבה. זה נכון מה שאתה אומר, אבל בשורה הראשונה אנחנו כותבים עבור כל מימן. אוקיי, למישהו יש עוד תשובות? זה אותו דבר רק עם הסימנים הפוכים. סימנים הפוכים. שניהם נכונים. כלומר, המספרים נכונים, רק הם הפוכים. גם זה נכון, זה פשוט יכול להיות שתי תשובות. אוקיי, יש רק תשובה אחת. אוקיי, איך זו יודעים? אפשרות אחת. רונה. יצא לי CL-1, K-1, H, לא, K+1, A+1, אוקיי. CL-1, אוקיי. H כמה? H, רגע, H-1 ו+1, -1. וסיליקון? וסיליקון +2, +2. איכשהו. אוקיי, יש לנו בעצם 3 אפשרויות, ובואו נבחן עכשיו את 3 האפשרויות לפי המדדים שיש לנו. אז אני אציג את המצגת קצת יותר בהרחבה כדי שנוכל לראות. אז קודם כל, השלב הראשון שאני מבצע זה בדיקה של אלקטרושליות. אני בודק את הגבוה ביותר. הגבוה ביותר שיש לנו בין סיליקון, מימן וכלור, הוא הכלור. זה הכלור. לכן הכלור מקבל -1, אין לו שאלה בכלל, -1 זו תשובה מצוינת. אז אנחנו מתחילים מזה, קבענו הגבוה ביותר. השלב הבא, אחרי שקבענו את הכלור שהוא -1, אני מחפש את הכי נמוך. הוא יהיה +1. מי הכי נמוך? האשלגן. אוקיי. בסדר? יש לנו את הכלור שנמצא לנו כאן, והאשלגן הוא נמצא בעצם הכי נמוך. זאת אומרת, האשלגן הוא +1, ומי שכתב +1, הגיוני לחלוטין, זה בסדר גמור. אז יש לנו עכשיו כבר 2. יש לנו -1 לכלור, +1. בסדר? אלו האפשרויות הנכונות. אמרת שאפשר את זה בלי הטבלה המחזורית, אז איך אני יודע מה זה -1 ומה זה +1? זה טור מספר 1, זה טור מספר 2, טור מספר 3, 4, 5, 6, 7 ו-8. בסדר? סגור? כאן לפלואור יש עוד אלקטרון כדי להשלים את הרמה הערכית שלו עד ל8, אותו דבר לכלור, ולכן יכול להיות או 0 או -1, וכמובן אם יש לו אלקטרושליות יותר גבוהה שקושרת אליו, אז הוא יכול להיות גם פלוס. זה בהתאם למה שהוא קושר. אז יש לנו כבר תשובה, +1, +1, -1 ו-1, אלו התשובות הנכונות לגבי אשלגן וכלור. עכשיו אנחנו צריכים לעשות תחרות בין סיליקון לבין מימן. מי ייקח את האלקטרון? סיליקון האלקטרושליות שלו היא 1.8. נכון, מימן הוא 2.1. לכן המימן יהיה שלילי. אז הנה פה כתבנו מימן שלילי, וגם פה כתבנו מימן שלילי. ואם
אנחנו בודקים את התשובה האחרונה שנאמרה פה, אם אינני טועה זה של רונה, אז עכשיו אנחנו צריכים לראות, יש לנו מינוס 1, עם פלוס 1 קיבלנו 0, יש לנו מימן שהוא מינוס 1, אבל בתגובה יש לנו שני מימנים, לכן סך הכל זה יהיה מינוס 2, כדי לאפס את זה, אנחנו צריכים לכתוב פה פלוס 2, והתשובה שנרונה נתנה היא התשובה הנכונה ביותר, זאת אומרת, היא מתחשבת בכל השלבים, גם מי הכי שלילי, מה הכי פחות אלקטרו שלילי, ומבין סיליקון ומימן יש תחרות, ומי שמנצח פה זה המימן מנצח ולוקח את האלקטרון. בסדר? אז עברנו על דרגות חמצון, על משהו שאתם שאלתם. גלעד, סיליקון זה בטור, כאילו, זה לא בטור הרביעי? זה בטור הרביעי. אז למה זה פלוס 2? סיליקון יכול להיות 0, אם הוא יסוד, נכון? נכון. אם הוא קולט אלקטרון 1, אז הוא יכול להיות מינוס 1. אם הוא קולט 2, מינוס 2. אם הוא קולט 3, מינוס 3. אם הוא קולט 4, מינוס 4. הוא גם יכול לאבד. אם הוא מאבד 1, הוא פלוס 1. פלוס 1. אז גם פחמן נגיד יכול להיות פלוס 2? כן. בהתאם למי שהוא קושר. בסדר? אז הנה התשובה הנכונה לתרכובת שלנו, זאת התשובה הנכונה, מצוין. שאלות לגבי מה שעשינו היום, אם יש. אוקיי. אם אין שאלות לגבי מה שעשינו היום, לי חשוב מאוד שלקראת הבחינה תתמקדו רק מה שכתוב בסילבוס לגבי חמצון חיזור. רגע, זה המבנה בערך? זה כאלה שאלות יהיו? השאלות יהיו בהתאם לנושאים שיש לנו פה במיקוד. כשזה שיתפתי קודם את המיקוד. בסדר? המיקוד שלנו נמצא כאן, ואתה יכול לראות אילו שאלות ייחצו. למשל, כאן התייחסנו רק לקביעת חמצון מחמצן ומחזר בדרגות החמצון, ואפילו לא ניסחנו תגובות, אלא רק כתבנו מהם הדרגות החמצון, מרבית ומזערית, ובעצם עשינו גם לגבי סיליקון, היה גם את האמצעית. בסדר? אולי ניתן שאלה שקשורה לזה, שיכולה להיות כתוצאה ממה שהראיתי, עם הסיליקון בתרכובת זאת, יותר נכון צורן בעברית, יכול לחמצן או לחזר. מחזר. מחזר? למה מחזר? לא, הוא נותן אלקטרונים, אז הוא חיובי, לא? הוא פלוס 2. הוא פלוס 2. האם הוא יכול לתת אלקטרונים? הוא נתן 2, לא? הוא נתן 2, הוא יכול לתת עוד? עוד רגע. 2, כן. כן, הוא יכול לתת כן, עוד 4. עד 4. יפה, אז הוא יכול לתת 2. האם הוא יכול לקחת אלקטרונים? 4. כן. 3. 6. מה זה? התשובה היא כן. כן, התשובה היא מחזר, יכול למסור עוד 2, ומחמצן, כן, יכול לקחת עד 6. כלומר, אנחנו יכולים לנוע עם הצורן לשני הכיוונים, או לכיוון אחד שהוא כיוון שבו הוא ייקח אלקטרונים, ואז אמרנו שהוא פלוס 2, אז הוא בעצם פלוס 2 מבחינת האלקטרונים, הוא יכול לקחת עד למצב שהוא הופך להיות גז אציל, או למצב השני, למסור אלקטרונים כאשר הוא נמצא בפלוס 2, אז בעצם הוא יכול למסור 1 ו-2. יכול למסור עוד 2 אלקטרונים. זאת אומרת, זה המצב של הצורן עכשיו, שהוא במצב דרגת חמצון שהוא פלוס 2.